ואם לא אתם מוזמנים לפנות אליי עם שאלות, ואני מזכירה לכם שביום ראשון חוזרים לשגרה מלאה, כלומר חוזרים לבית הספר, לא לשכוח תלבושת, וזהו, נתראה, מחכה לכם. בקיצור, חזרתי לשגרה. קמתי ב-10 בבוקר ונזכרתי שיש לי בית ספר. שיט! התארגנתי, תחצחתי שיניים. ראיתי שנרסה לי המברשת, תחצחתי עם היד. הכנתי סנדוויץ', עגבניה, חומוס, קוטג', גבינה לבנה, בולגרית, צהובה, חמאה, מלפפון ופסטה מלפני שנה. סגרתי את הסנדוויץ', שמתי את הכל בתיק, הלכתי לתחנה. אני באוטובוס קולט שלא הבאתי רב-קו ושאני בכלל עם פיג'מה, ואין לי סוללה בטלפון. הגעתי לבית ספר, כולם הסתכלו אליי במבט של... בונה, הוא דפוק, אה? התקלחת בכלל? אני מת, למה הוא יחף? שאומרים למישהו לשבור רגל, בעת מתכוונים לזה? בדרך לכיתה מישהו עצר אותי. היי, מה הולך? זוכר אותי? לא ידעתי מי זה. בטח! הגעתי לכיתה והבנתי שפספסתי 3 שעות. בשיעור אנגלית הבנתי שהמורה לא הגיעה. היא שלחה לנו משימה להגשה. גלעד, ראית מה נטשה שלך? נזכרתי שלא היה לי סוללה בטלפון. אז חשבתי, אולי אפשר לעשות ביחד עשיתי בשותף עם ליאן. היה לו דרישה אחת. אני רוצה סביך! מה קורה? קניתי לו סביך. נו, זה מצלם? כן, רגע, רואים אותי. מצלם. יאללה. Hello, my name is גלעד. המשכתי לשיעור תנ"ך. המורה אמרה, בוקר טוב לכולם, תוציאו בבקשה ספרי תנ"ך, פיתחו שמואל א'. קלטתי שלא הבאתי ספרים. הוצאתי הארי פוטר. השעה 2, נגמר השיעור. הלכתי לאוטובוס, חזרה הביתה. שמתי אוזניות, נזכרתי שאני נשאר 8-9. ירדתי מהאוטובוס, רצתי לבית ספר והגעתי לשיעור, קולנוע עם שרון. טוב חברים, המשימה שלכם להיום זה לעשות סרט קומי בחזרה לשגרה. בסדר? שיהיה לכם בהצלחה. נו, מה עכשיו? חזרתי הביתה, שיחקתי פורטנייט, ישנתי, קמתי, קיבלתי מכה בראש. התעלפתי, שמתי לב שאני צריך לכתוב תסריט חזרה לשגרה. בקיצור, חזרתי לשגרה.